אמונות מגבילות הן לא דבר פשוט לשנות. כשאני עובד עם לקוחות שלי, אני משתמש בהרבה כלים, גם כלים מדעיים וגם כלים רוחניים, בכדי לשבור את אותן אמונות, ולא רק לשבור אותן, אלא גם לבנות אמונות חדשות שיחליפו אותן, שיעזרו לאותם לקוחות לממש את החיים שבאמת מגיעים להם, חיים מלאי השפעה ומשמעות. עם זאת, אם אני צריך להסתכל על הכלי העיקרי שבעיניי הכי יעיל כדי לשנות אמונות מגבילות, זה הכלי הבא. זה כלי שמורכב משלושה חלקים. החלק הראשון הוא ערנות. אנחנו חייבים להיות ערניים לאמונות המגבילות שלנו ולהיות מודעים להן. אי אפשר לשנות משהו שאנחנו לא רואים. 2. החלפה. אנחנו חייבים להחליף את האמונה המגבילה באמונה חדשה. אי אפשר רק להיפטר ממנה. משהו צריך להחליף אותה. אם האמונה היא אני לא טוב מספיק, ההחלפה יכולה להיות אם אני טוב מספיק. כזה פשוט. 3, והחלק הכי חשוב, והחלק שלדעתי רוב האנשים מתעלמים ממנו, פעולה. לא מספיק רק להגיד לעצמם,